שלום, היום במדע בבית, מצנח משקית. שלום, נמצאים איתי כאן העוזרים הנאמנים דן ואסף, שלום לכם. שלום. והיום אנחנו נלמד איך עושים מצנח משקית קניות. אז אפשר להשתמש בשביל הניסוי הזה בשקית קניות גדולה כזאת עם ידיות, או שקית של סנדוויץ'ים גדולה, בשתי אפשרויות, אנחנו נראה איזה שקית יותר טובה. אם יש לכם שקית כזאת עם ידיות, לוקחים מספריים וגוזרים אותה באמצע, ואם יש לכם שקית של סנדוויץ'ים, גוזרים אותה פעם אחת בקצה הצר, ופעם אחת פותחים את הדופן הצדדי. אחרי החיתוך קיבלנו מלבן גדול מניילון, יותר נכון מפוליאתילן, אם רוצים לדק מבחינה כימית, וכאן גם כן קיבלנו מין טיבוע כזה, ושאותו גם כן אפשר לפתוח. יפה. עכשיו לוקחים חוט תפירה, עדיף חוט תפירה עבה יחסית, וגוזרים 4 חתיכות באותו אורך, בערך באורך של 30 סנטימטר אחד, קח את 4 החוטים שלך, וקח את 4 החוטים שלך, ותניחו אותם, תיישרו אותם אחד על השני, שיהיו בדיוק באותה ככה. תסתכל, דן, שמים אותם, שיהיו בדיוק אחד ליד השני, ולעשות בהם קשר. לולאה, ואז מכניסים, והחוטים באותו אורך, אם הם לא באותו אורך, אפשר לגזור וליישר אותם. שלב הבא זה, לוקחים נייר דבק ומדביקים כל קצה של חוט מארבע החוטים בקצה של השקית. יופי, בואו נדביק אותו על קצה אחד של השקית. אותו דבר. עכשיו, בשקית הזאת, גם יש 4 פינות, אותו דבר, רק על הצד הפנימי של השקית. עכשיו אנחנו נכין את הצנחן שלנו, ופשוט משחילים על התו משרדי אחד בשני. בבקשה. עכשיו כל מה שנותר לנו זה לחבר את הצנחן למצנח, ואנחנו נעשה את זה. פשוט, בואו תסתכלו, משחילים איכשהו את איזה דרך שרוצים. את החוט לצנחן, ככה. אולי אפילו להכניס ממש, אם רוצים, בתוך הקשר, אם אפשר. מה שקורה, השקית היא עטימה לאוויר, ולאוויר, למרות שאנחנו בקושי מרגישים, יש התנגדות, אז הוא יעט את הנפילה של הצנחן. אפשר לעשות את זה גם מתוך חלון, רק לא לזרוק את זה על אף אחד. מוכנים? 3, 4, ו... יפה. אסף, המצנח שלך בעיצוב המיטבי.